ti diela de no. אז למה אתה עכשיו, למרות שהבטחת את מעמד הביניים, הופך אני את המע"מ המסים, אתה העלית. רוצים לשנות את חיינו, אנחנו כעם דואגים לעתיד ילדינו. This is the bomb, this is the fuse. זה מה שהפוליטיקה הישראלית עוללה למעמד הביניים הישראלי. אלה המיסים שהממשלה שלך העלתה לו רק בקדנציה הזאת. ושוב צריך לממן ממשלה של 34 שרים שזורקים את הכסף שלנו לפח.